חיילים אתם חייבים אמונה, כי שום דבר לא עוזר, לא טנקים ולא שום דבר, רק בגלל קדוש ברוך הוא אנחנו ננצח. ובלי האמונה אנחנו לא מנצחים חס וחלילה, רק בגלל קדוש ברוך הוא אנחנו ננצח. רבותיי, אחי ורעי, המצב לא פשוט. ומה הנחמה שלנו? אמריקה. אמריקה איתנו. ג'ו ביידן מחבק אותנו. רבותיי, ופה הבעיה, כי בעצם זה לא אמריקה, זה הבורא עולם שמאיר לנו פנים ואומר, חבר'ה, נכון, יש חמאס, אבל אני עדיין איתכם. ואיפה אני מגלה את אהבתי, את שמירתי? דרך אמריקה. אבל כשהבורא עולם אומר, תראה את הילדים שלי, במקום להגיד שזה השם מרחם עלינו, דרך השליחים הטובים שלו אמריקה, אבל זה השם. הוא שומע אותנו אומרים, ג'ו ביידן חיבק אותנו. סומכים על ג'ו ביידן ועל אמריקה? רבותיי, כואב הלב. אבל זה עצמו, שאתה נשען על בשר ודם, אומר דוד המלך, אל תבטחו בנדיבים. אנחנו אומרים את זה כל יום בתפילת שחרית. בבן אדם שאין לו תשועה, תצא רוחו ישוב לאדמתו, ביום ההוא עבדו עשתונותיו. אשרי שאל יעקב בעזרו. רבותיי, לא להתבלבל. אם אנחנו נגיד זה הבורא עולם, יהיה ישועה גדולה. דרך אמריקה וגם לא דרך אמריקה, כי אתה אמרת זה הבורא עולם. אבל ברגע שאנחנו אומרים זה לא בורא עולם, ג'ו ביידן, אז הבורא עולם, חס וחלילה. אני מעדיף לא להגיד. אבל זה לא דרך של אמונה. אם אנחנו רוצים ישועות, זה לא אמריקה, זה הבורא עולם. וככה נזכה לישועות של השם בקרוב ממש. אמן. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד.